אשתי למשל נוהגת מצוין, היא צופרת לאנשים לא נכונים. כי את רואה, אוטו שחור מדי, גדול מדי, יקר מדי, זה שתי חדרים ברעננה על גלגלים. וזה את צופרת? איפה המודעות שלך, גברת? את יש לך אגזוז אחד, הוא יש לו שלוש בכל צד. זה לא, לא צופרים לו, לא צופרים. עכשיו אני שמה בחרדות, אני לא יודע מי באוטו, לא יודע מי יצא, אני יודע מי אני, אני מאוד דקיר, מאוד דקיר, הרבה שטח לעבוד איתו, לא קשה לפספס, אני מאוד מאוד דקיר, ואין לי יכולת התגוננות, יש לי מהירות תגובה של שומר באושר עד, באמת, אני מפוחד, אני בחרדות, אני בחרדות. אני גם לא יודע מי יצא מהאוטו, הכל חלונות שחורים, לא רואים, אני לא יודע מי יצא, לא יודע מי יצא, עבריין פה שם, חנכת שלי מיהודה לפשתיים, אני מפחד אחי, אני מפחד. עכשיו בונה, נפתח את הדלת, יצא בן אדם אחי, האחרון שעשה לו אורות גבוהים קיבל פנס מתנה, באמת. וראש הקאט, היא לא קוראת סיטואציה, מאמי הוא בא אלינו, מה את אומרת שהוא בא אלינו? את לא רואה המכנסיים שלי רטובות, מה קורה לך? הוא בא אלינו, גאון הדורה. אני רועד, אחי, אני רועד. הוא דופק על החלון. אתה צפצפת. זה היא צפצפת. זה לא אני, זה היא. זה היא, ככה היא, זה לא אישי אליך. מאז שהתחתנו היא מצפצפת עליי. זה לא, היא רגילה, זה לא אליך. אני מפוחד, אומר לי, אתה יודע מי אני? אני ניסיתי להסביר לה שאנחנו לא יודעים. היא לא הקשיבה, זה כל מה שאמרתי לה, אני לא יודע איזה פסיכופת, לא, אתה לא פסיכופת, לא, אתה לא, אתה לא. התחננתי על חיי שם, היא עדיין לא קראת הסיטואציה. אני מנסה להציל את החיים שלי, ופתאום היא אומרת לו, נו, אתה יכול לסעוד כבר? אפילו הווייז, משנה מסלול לבית אלמין מנוחה נכונה בכפר סבא.